אני יודע שהשורש של העם היהודי הוא בחברון. פה השורש. אחר כך ירושלים. אנחנו פה נלחמים על הדבר הכי צודק בעולם, שיהודים יחיו בעיר האבות. אנחנו פה 4,000 שנה, היינו פה אלפי שנים לפני הערבים, ונמשיך להיות פה למרות הטרור. מאוד קשה עם זה, מאוד קשה לראות פה תושבים יהודים שעם כל הכבוד, ואני אבין שהם חושבים שההימצאות שלהם פה מגינה על המדינה, מחזקת את גבולות המדינה, מחזקת את השירושים היהודיים שגם אני מאוד מחובר אליהם. בסופו של דבר, מאוד קשה לך לעמוד פה ולראות... ולראות יהודי שאומר לך, יאללה, תרוג את הילד. אתה לא עושה את זה באמת, אבל זה מאוד קשה, ועכשיו המפקד שלי. יהודי אומר לך, במקום זה, הוא רואה אותך עומד ליד ילד פלסטיני. אומר לך, אני במקומך הייתי יורה בו. Since the Intifada began, more than 20,000 Palestinians have left the area under Israeli control. Shlomo Lecker uses the correct term. מתבצע פה טרנספר חלקי מסוים של אוכלוסייה באמצעים אדמיניסטרטיביים, לא מעלים על מסעיות, מופעלים צעדים אדמיניסטרטיביים שגורמים לאוכלוסייה אזרחית רגילה, נורמלית, שלווה, לאבד את בתיהם ואת עסקיהם. בכך שמדינת ישראל מטילה באזור הזה עוצר וסגר וצווים לסגירת עסקים וסגירת רחובות מסחריים. כך מתחיל הדבר. איפה הטרנספר נגמר, אנחנו אף פעם לא יודעים. אין מה לעשות חוץ מלזרוק אותם מפה, ולא לירדן, רחוק. כי אם הם יהיו בירדן, הם ינסו לחזור. רחוק יכול להיות. במקרה הטוב צריך לזרוק אותם. אני בכלל לא חושבת שצריך לתת להם לא פיצויים ולא קדחת. צריך לתת להם אולטימטום ולהוציא אותם מפה. הדברים שהם עושים זה דברים שלא יעשו. ואם הם לא יצאו? אם הם לא יצאו, להרוג אותם. בכוח, מה זה? הם אויבים, צריך להילחם בהם, הם לא יצאו להתחיל להפציץ אותם. אני פה הריבון, אני פה מריד אותם לרמת אנשים סוג ב', אנשים שחיים בפחד. והרי זהו ביתם. בעיניי לעבור קו אדום הוא כבר ברגע שאתה מגיע לאדם של ביתו ומגרש אותו מביתו. כבר במקרה הזה כבר עברת את הגבול. של היותך אדם. המעשה עצמו הוא לא ערכי, הוא לא הגיוני. אני רוצה להגיע פה שנה הבאה עם דרכון ופספורט. איך זה מרגיש שאתה יושב פה? חורבן, מה אתה חושב? חורבן.